אומר, עזוב את זה. לא, זה... תזכור את מה שעד עכשיו דיברת על מה שעשיתם, זה היה... כמה פעמים אתה היית בלוד במהלך הכהונה שלך? חבר הכנסת... שנייה, אני שואל שאלה. עזוב, יגיע תוך חצי שעה. הוא מדבר על איזושהי מציאות אוטופית, אני שואל אותך שאלה, תסתכל עליי. אני לא מדבר על מציאות אוטופית. כמה פעמים היית בלוד במהלך הכהונה שלך? חמש פעמים. מה עשית עם זה? חבר הכנסת... אני לא עובד את זה. רק שנייה, עומר, בבקשה. חבר הכנסת... זה המזל שלך שאתה לא עובד. חבר הכנסת רביבו, אם תעצור רגע גם אני אענה לך.